אני מבקש לומר שיש התקדמות בנושא של מתווה הפיצויים. יש התקדמות גם לגבי הנושא של אופקים. אני לא חושב שאנחנו נוכל להסכים שאופקים לא תהיה בונים. אופקים שחוותה לצערנו הרב מכה כזאת קשה עם 48 הרוגים, נדמה לי ש48 הרוגים ונעדר אחד, שבוי אחד. אופקים סובלת שהיא לא תהיה בפנים, אני מקווה שהיא תהיה בפנים. אנחנו נצטרך, מכיוון שגם האופוזיציה מעורבת בעניין הזה וגם הקואליציה, אנחנו כולנו עוסקים בעניין הזה. אני מקווה שהמתווה יבוא בקרוב, יבוא לוועדה, מכיוון שרוצים לעשות את זה בחקיקה ראשית. אז אני לא אעכב, ברגע שיגיע, וזה יגיע על פי מה שאנחנו מסכמים, אז אני אביא את זה לדיון.